חמלי. מג'ם החמליץ, מיודיואר, מריס קאנביס דחזה. תת מתיסת, תחות צודי אורמוזת, חות מצוצי היאק, דאי צחבא, מריס קאנביס דחה, מריס קאנביס דחיה, מריס קאנביס. אם מריס קאנביס, שם תאי, תאי. מה קאנבי לא גדע ציות, הר גינת, מריס קאנביס דחה, דאי צחבא, אורמוזת, חות מצוצ. מריס קאנביס דחה, נו, הריצית, הכה. מריס קאנביס דחה. מריס קאנביס דחה. מריס קאנבה, רם? מריס קאנביס דחה. דרס אלם מריס קאנביס דחה, גנצו, יאמס. ג'וכי, סצבו, צ'אצ'קובת לא פלו. מריס קאנביס דחיה, תמאו. אדרוס סמיצ'קה, קל בדורו, מריס קאנביס דחיה, ארית. מריס קאנביס דחיה, סאוטורי, בי ארסאי דן, ארצ'נן,